יש משהו במיוחד בחגים שתמיד מעלה בזיכרונות ילדות. משהו בריח של האפייה בבית. אני לא יודעת להסביר בדיוק. כלים חדשים, מפות סחורות שאביבים יקנו, תפוחים מבריקים ודבש זהוב ומתוק. אלו עם זיכרונות הילדות שלי. שנה החלטתי לחקור ולהכיר מקורב את תהליך ייצור הדבש. אם כבר אני משתמשת בחומר גלם מדהים כל כך לייצור העוגות והתבשילים לחג, כדאי שידע עליו קצת יותר. שלפתי את המצלמה וצילמתי לכם את כל הקסם. הכרתי בכברות הנמצאות בחורשת אקליפטוס קסומה. ברגע שהחלות מתמלות בדבש, אוספים את הכברות למפעל. שלב הראשון בדרך לייצור הדבש הוא הסרה של חותמת השעבה שמגנה על הדבש. תחילה מסירים בעזרת מכונה, ולפעמים יש צורך להסיר את שאריות החותמת באופן ידני, כיוון שלפעמים המכונה לא מסירה את כולה. לאחר מכן רודים את הדבש, ומסננים אותו בכדי להבטיח ניקוי מוחלט. לבסוף, הדבש מתמלא לצנצנות ולבקבוקים, ומגיע אלינו דבש טרי וזהוב. קניתי צנצנת של דבש טרי ונכנסתי למטבח. חוויה המדהימה העניקה לי השראה. החלטתי לשלב את הדבש הטרי בעוגת תפוחים שגיבשתי במיוחד לחג. עוגה שמשלבת את המתיקות של הדבש עם החמצות של התפוחים בצורה מושלמת. ההכנה קלה ופשוטה. אפילו לא תצטרכו מיקסר. קלפו את התפוחים ופרסו לפרוסות דקות. אני משתמשת בתפוחים מזן גרניסמית. שימו לב לאובי. ערבבו את התפוחים הפרוסים עם חצי כף קינמון ושלוש כפות סוכר. לקערה גדולה הכניסו שתי ביצים בגודל לארג'. קציפו קלות בעזרת מקצף. אין צורך להשתמש במיקסר. מטרפה ידנית תעשה את העבודה. הוסיפו חצי כוס של שמן, אני השתמשתי הפעם בשמן קנולה. כפית תמצית וניל ורבע כוס של דבש. שימו לב, כל דבש מקבל את טעמו הייחודי בהתאם לפרחים מהם הדבורים לקטו את הצוף. הוסיפו 200 מיל של יוגורט, רבע כוס של סוכר ושליש כוס של חלב. אם אתם רוצים להכין גרסה פרווה, החליפו את היוגורט בקרם קוקוס או שמנת צמחית, ואת החלב בחלב צמחי ומים. הוסיפו כוס ושלושת רבעי קמח, כפית אבקת אפייה וכפית קינמון. ערבבו יחד את הרכיבים. שימו לב שהתערובת עשויה להתגבש בהתחלה. לכן התחלתי עם הטרפה ולאחר מכן המשכתי עם כף. בואו נעבור להכנת השטרוזל. הכניסו 50 גרם של חמאה קרה חתוכה לקוביות. כפית קינמון, שתי כפות סוכר וחצי כוס של קמח. אני משתמשת במכשיר מיוחד לחיתוך החמאה ולערבוב והטמעה שלו בתוך הבצק. ניתן לעבוד גם עם הידיים. אם תשימו לב, זה מה שעשיתי לאחר מכן. שימו לב לגודל הפירורים שאנחנו רוצים להגיע אליהם. הדליקו את התנור על מצב טורבו 175 מעלות. ריחו תבנית בחמה רכה בנדיבות. אני השתמשתי בתבנית פאי בקוטר 32 סמטים. ניתן להחליף למרובעת או לשני אינגליש. ריחו את בלילת העוגה בתבנית אחיד ככל שניתן. Thank you.
פזרו את פרוסות התפוחים בצורה שווה מעל הבלילה. אנחנו לא משתמשים בנוזלים שמצטברים לנו בקערה. פזרו את השטרויזל מעל התפוחים. תכניסו לאפייה לכ-20 עד 25 דקות, עד שבבדיקת קיסם יוצא לכם יבש. פזרו אבקת סוכר ברגע שהעוגה כבר התקררה. ניתן להגיש כמו שהיא, או לצרף כדור של גלידה וניל. תבחרו מה שבא לכם, תהנו חברים.